שירה, מה את אומרת? זהו, זה היסטורי, זה קורה. מתי הספקנו להיפגש? לא נפגשנו, אבל אני מרגישה את זה, אני יודעת את זה. דבר ראשון, את חייבת לשמור על רגיעות. אסור שהוא יש בבעיה חיצור. ודבר ש... זה רק פרידה זמנית. תגיד לי איך אני שורדת את זה. בנס. אני לא הייתי שוקלת את זה, אם הייתי חושבת שהם מתאימים. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יכולה להגיד לא כבר עכשיו. לא. אני אחות הקטנה של אסתר. אני חושב שאת יכולה להיות אמא נפלאה למרדכי. אתה קרוב מדי. זה יכול היה להיות יותר קרוב.